Shalom, Matsofi, Matsofot, Madoua Zaha Davka, Rabbi Shimon, Bar Yochai, Mikol Atanaim, ou Mikol Dori Israël, Shebochol Adorot, Sheyom Eilula Shelo, Yotsuyan, Bochol Kilot Israël, Yom Chag. Achen, Shela Tova. Ki Yom, She Niftar, Sadik, Ze Yom Tsom, Mishesh Lokoar. יום אבל, מסכת נדרים, יום שמת בו אביו, וזין באדר, זה יום צום לחברה קדישה, יום שמת משה רבינו, ועשרה בטבת, יום שמת בן השאר, בן השאר זה יום שמת עזרא הסופר. אז למה היום שנפטר רבי שמעון בר יוחאי זה יום הילולה ולא יום השנה, יום ירצייט, כמו שאשכנזים קוראים לזה? וכי רבי שמעון בר יוחאי יותר גדול מעזרא הסופר, וכי יותר גדול ממשה רבינו? ודאי לא. אלא ההסבר הוא כזה: רבי שמעון בר יוחאי כל חייו גילה סודות, אבל ביום מותו הוא גילה יותר סודות מכל חייו. עשה אספה גדולה של חכמים וחכמי רזים הנקראת אידרא רבא, האספה הגדולה, ועוד אספה קטנה, אידרא זוטא, וגילה סודות שלא גילה כל חייו. אמרו, מה זה הפירוש של המילה הילולה? חתונה. הסודות שהוא גילה במשך חייו היו סודות מצומצמים מבחינת אירוסין, קידושין. והסודות שהוא גילה ביום מותו היו מבחינת נישואין, הילולה. ולכן השמחה היא לא על מותו של רבי שמעון בר יוחאי. מת צדיק, ודאי זה עצוב, תמיד זה עצוב, אבל על הסודות שהתגלו, זאת ההילולה, זאת החתונה הגדולה עם אותם הסודות. כמובן, אנחנו הדלים והקטנים, איננו מבינים את הסודות, לא של ההילולה, לא של הידרת זוטה, לא של הידרה רבה, לא של כל חייו, אבל אנחנו תלמידים של גדולי עולם שכן הבינו את הסודות. ואותם החכמים הסבירו לנו במילים שלנו, תרגמו למילים מובנות, כגון המהר"ל, כגון הבעל שם טוב, כגון הגאון מווילנה, כגון הרב קוק, במילים רגילות שלנו. וזה הם, והסודות האלה המתורגמים, הם מחיים אותנו. נוסיף אורה, נוסיף תורה, נוסיף חוכמה, נוסיף יראת השם. שלום לכם, הצופות, הצופים.